כוח התפילה. שתי סיפורים על כוח התפילה. יש בירושלים אדמור מסלונים. אדמור מסלונים. אתם יודעים שהיה לו סיפור עם מי שהיה נשיא בית המשפט העליון, זה שכל הבלגן בגללו. כן, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו כאן. א' ב', כן? הרשו לי תראות שהשם שלו. אז הוא, כשהוא היה בחור והוא בא להתגייס לצבא, אז בדיוק כשהוא הגיע עם קבוצה של חברים, זה שבסוף נשיא בית המשפט העליון, כן, הוא הגיע להתגייס, באותו קבוצה, הוא הגיע עם קבוצה של חברים, באותו זמן הגיעו גם קבוצה של כמה בחורי ישיבות. זה היה סיפור שלפני 60 שנה כבר בן 80. אז היה ככה זה, התחילו לצעוק על הבחורי ישיבה, מה זה, אתם משתמטים, וזה נהיה קצת מאומה. אז היה בחור אחד, בחור ישיבה אחד, שהלך הצידה, לא רצה להיות בבלגן, הלך התרחק קצת. וגם זה שנשיא בית משפט העליון, הוא גם התרחק, גם לא התאים לו שם לעמוד בצעקות, גם התרחק, והוא רואה ככה בחור ישיבה הזה, הוא ניגש אליו, התחיל לדבר, דיברו כמה משפטים, ומעניין שהם גילו שהם נולדו באותו יום. נולדו באותו יום. אז ככה זה היה כזה מעניין כזה, אז הם הרגישו קשר, וזה החליפו כמה, דיברו פה ושם, זהו. הם הכירו את השמות, קצת באיזה שמחה אולי אחרי זה, הזמינו אחד את השני, חלפו שנים רבות, ולפני כמה שנים, זה היה כמעט 20 שנה, כן, שהיה בלגן עם בית ספר באימנואל, וזה, היה שם איזה בלגן, בבית המשפט העליון התערב, ושמו את ההורים בכלא, אז זה היה החסידים של האדמור הזה, והוא אז פנה לנשיא בית המשפט העליון, שהתערב לטובת שיצור את שלא יכניסו את ההורים האלה לכלא. קיצור, בית שהנשיא אמר לו שאני לא יכול נגד החוק וזה, רק אם זה יהיה רשמי ולא מאחורי הקלעים. בכל אופן, אז האדמור הזה, אני הולך לספר עליו, שלא עליו בעצם, על אימא שלו. אימא שלו בצעירותה חלתה, חלתה מאוד. היה לה עוד אבא, אבא שלה היה אדמור מסלונים, נפטר לפני 40 ויותר שנים. ובעלה היה צעיר, אשתו צעירה, חלתה, מאוד מצב קשה. אז הוא פנה לאבא שלה, חמיב, האדמור מסלונים, לא של היום, סבא שלו, שהתפלל עליו, שהתפלל על הבת שלו. והוא כתב לו מכתב שהיא מאוד מצב קשה, והוא ביקש ממנו, תקרא שערי שמיים בשבילה. ככה הוא התבטא במכתב, תקרא שערי שמיים. טוב, חלף זמן, והיא נרפאה, ברוך השם. טוב. ואז הוא מקבל מכתב מחמיב, מקבל מכתב מחמיב, שחמיב כותב לו, כתבת לו עם המכתב ההוא, שאני אקרא שערי שמיים. אמרתי לעצמי, מה זה לקרוא שערי שמיים? באיזה זכות אני אקרא שערי שמיים? כאילו מה, מי אמר שיש כזה דבר, כאילו, לחנן הקדוש ברוך הוא, מה זה נקרא לקרוא שערי שמיים? להתפלל עם כל החוזק. איך אני יכול לתבר? הקדוש ברוך הוא, שיכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, אנא תרחם, תשלח רפואה שלמה, אבל לא, בצורה של תביעה כזאת, אני תובע, אני דורש ממך כאילו לרפות את הבת. אבל הוא אומר, ואז הזדמן לי ספר, שאומר פירוש, פסוק פרשת שבוע, כתוב פרשת שבוע על הלוואות, כתוב על ריבית, אז כתוב שאם אתה מלווה לחבר שלך הלוואה, אז אחרי זה לא תהיה לו כנושה. לא תהיה לו כנושה. מה פירוש לא תהיה לו כנושה? אם אין לו, אל תבוא כל הזמן. אתה חייב לי, אתה חייב לי. אתה רמי לא יודע שאין לו. אז מה יש אתם להציק לו? אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה. לא תתבענו בחוזקה, אם אתה יודע שאין לו. אל תחלימהו, בין אין לו מה לשלם. עדיין שזכותך להגיד לו, אתה צריך להחזיר לי, אבל לא שגע אותו, לבזות אותו, לצייר אותו. אין לו, הוא רוצה להחזיר, זה לא אחד שמתכחש. הוא רוצה להחזיר, אבל אין לו כרגע. כך אומר הפסוק. אומר שם הספר ההוא אומר, למה הפסוק אומר לא תהיה לו כנושה? ברור, אלא למי? אם כסף תלווה את עמי, את העני,
לא תהיה כנושה. ברור, למי אתה הולך להיות כנושה? לזה שהתבאת לו, מה זה לא תהיה לא כנושה? זה אומר, אומרים לך, לא תהיה לא כנושה, רק לא אסור לך להיות כנושה. אבל למישהו אחר מותר לך להיות כנושה. מי זה מישהו אחר? הקדוש ברוך הוא. כשיש לך איזו בקשה לבקש מהקדוש ברוך הוא, תטבע בחוזקה. אל תרגיש כאילו מה, אני מבקש. בקש, כן, בקש חזק. הקדוש ברוך הוא אפשר לבקש מה שרוצים, ולבקש חזק. אז הוא אמר, ואז העזתי לקרוא שערי שמיים. אז הרגשתי שבאמת, אתה יכול לצוק מה שנקרא לקרוא שערי שמיים. וכך אמר האדמו"ר בית ישראל מגור, שכל מה למה אסור להיות לו כנושה? כי זה מצייר אותו סתם, מילא אין לו מה לשלם. זה הכל, חבר שלך. אבל הקדוש ברוך הוא, חסר לו משהו? הוא כל יכול. אז מה הבעיה להיות לו כנושה? מהקדוש ברוך הוא אתה יכול לטבוע כמה שאתה רוצה, כי יש לו. וחבר שלך, אם אין לו, אל תציק לו סתם. אבל הקדוש ברוך הוא אין כזה דבר שאין לו. הוא כל יכול. אז לא, אתה יכול, אותו אתה יכול לטבוע בחוזקה. ועוד סיפור אחד על כוחה של תפילה. כוחה של תפילה. זה גם רואים בפרשה, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך. אחרי זה כתוב, לא תהיה משקלה והכרה בארצך. אז שואלים, הרי מזונות, וברך את לחמך ואת ממך, וגם ילדים, כתוב שזה תלוי במזל. תלוי במזל. אז מה זה ועבדתם את השם אלוקיכם תפילה? זה הרי תלוי במזל. התשובה היא נכון, זה תלוי במזל, אבל התפילה יכולה לשנות את המזל. היה לפני שנה, בחורה יתומה, התייתמה מאבא שלה בגיל צעיר לא עלינו. קיצור, ובגלל שהיא התייתמה מאבא, אז כאילו כבר לא היה לו כל כך קשר עם המשפחה של האבא, האבא כבר נפטר, אז לא כל כך הלכו ל... היה קשר מהצד ההוא, והתרחקו קצת, כאילו לא... אחרי זה היה חתונה, היא התחתנה, ואחרי החתונה, פתאום התעורר לה כזה רצון, בכל זאת, להכיר לבת שלה החדש, להכיר לו את המשפחה של האבא. אז היא הלכה, הזמינה את עצמה לשבת לאחת הדודות, אחיות של, אחות של האבא, אחת מהאחיות של האבא. הלכה אליו לשבת, לסעודה. ישבו בסעודה ודיברו, החליפו זה, ואז היא סיפרה לדודה שלה, שהמצב הכלכלי שלה, לא מי יודע מה, וסיפרה לה ככה זה. אחרי שבת חזרו הביתה. חלפו חודשיים, ויום חמישי אחד, אז זאת האישה הצעירה, הקלה הצעירה, רואה, אין לה אוכל לשבת, אין לה כסף לקנות עוף, דגים, אין לה כסף. והיא לא יודע מה זה. ראתה שאין מה לעשות, אז היא נזכרה בעצה הפשוטה, התפלל לבורא עולם, נעמדה בפינה והתפללה מעומק הלב. התפללה מעומק הלב. איך שהיא גומרת להתפלל, טלפון מצלצל. מי בטלפון? אותה דודה שלפני חודשיים הייתה אצלה בשבת. היא אומרת לה, דיברתי עם אחיות שלי, שתי אחיות הנוספות שלה, וסיכמנו שכל שבוע אחת מאיתנו תפקיד 500 שקל לחשבון שלך להוצאות שבת. אז רק תביא לי את המספר חשבון שלך. ודיברה איתה, שאלה אותה מה נשמע וזה, ואז היא כבר סיפרה לה שהשבת ממש אין לי כלום. תוך כמה שעות הגיעה אליה הביתה משלוח עם כל צורכי שבת. זה כוחה של התפילה. היא רצון שנזכה לנצל את הכוח הזה והתקבלו תפילותינו לרחמים ולרצון לפני אדון כל.